אני רוצה להמיד אתכם על האיידרופר, על הכלי הזה שיודע להעתיק את העיצובים. לפני שנעשה את זה, בואו ניקח את אחת המילים כאן, ואנחנו נסמן אותה וניתן לה תכונות קצת שונות. למשל, ניתן לה צבע, ניתן לה גודל, וכן הלאה. ואני מעוניין כרגע את אותה תכונה לתת את זה למקומות אחרים. ישנם שתי שיטות לעבודה. שיטה ראשונה אומרת, תסמן את האזור שאתה רוצה להשפיע עליו, בוא נתחיל אבל שיהיה מסודר, ככה. לך לאיידרופר, ותעמוד על אותה מילה שאתה רוצה ממנה להעתיק. תשימו לב, המילה עצמה, באמת, התכונה ניתנה לאותה מילה, ויותר מזה, אני גם יכול עוד לסמן עוד, אחרי שעשיתי את זה, עוד ועוד אזורים, וכך לתת את התכונה. סיימתי, תקישו אסקייפ, לא עוזר, שים לב, צריכים לשחרר את האייקון. וכרגע אנחנו רואים אותו כבר שהוא יתרוקן. שימו לב למצב שהוא ריק, למרות המצב מקודם, או שתהיה עוד דקה, והוא יתמלא. השיטה השנייה אומרת ככה, הוא ריק, אתם עומדים על מילה שאתם רוצים אותה להעתיק, אתם רואים עכשיו, האיידרופר יתמלא, ופשוט תיתנו אותו למילים שאתם רוצים אליהם להדביק את התכונה הזאת. אז זה גם אפשרות, שאתם קודם כל מתחילים במה שאתם רוצים ממנו לקחת, ולותנים אותו. אתם זוכרים, אפשר לצאת מכאן גם לחיצה על אחד מהאייקונים אחרים וכן הלאה. אם תסתכלו על התמונה הזאת, יש לה תכונה של הצללה. אולי נעשה לה עוד איזה תכונה מסוימת, ניתן לה גם מסגרת של שכזאת, וקצת יותר רבה, שנוכל לראות את זה. אוקיי. אני רואה, רואים כאן את החובה לבקר? אני הייתי לוקח את החובה לבקר, ובעזרת אלט מעתיק אותו פעם נוספת. ויש לי כאן שני אובייקטים, ואני רוצה להעתיק את התכונות מכאן לאחד מהם, לשניהם וכן הלאה. אם אני רוצה להעתיק לשניהם, אני אסמן על זה ועל זה, וילך למברשת ויעתיק. שימו לב שלא ניתן. למה לא? כי אני העתקתי את החלק הפנימי. אני אבטל, פעם נוספת. סימנתי, בוא נתחרט. סימנתי, נלך למברשת, ושימו לב, הפעם אני עומד על המסגרת. אז את המסגרת אני מעתיק, לא את החלק הפנימי, ולמעשה ניתנה כאן כל התכונה. אני רוצה לראות לכם תקלה מסוימת לכאורה, ובהמשך כמובן גם פתרון. כאן במקרה הזה ברור לכם, העתקתי מושלם, את המסגרת ואת הצללה וכן הלאה וכן הלאה. יש פה כל מיני מצבים מאוד מיוחדים שכאן העתקתי בעזרת המברשת, האיידרופר. אני רוצה קצת לתת לכם יותר כלים. אם אני נותן דאבל קליק על האיידרופר, אני נכנס להגדרות הפנימיות שלו. מה בדיוק אתה רוצה להעתיק? סטרוק זה הקו החיצוני, המסגרת הזאת. או שכאן המסגרת המקופקבת, והפיל זה המילוי. ולכל אחד מהם יש תתי אפשרויות. והנה כאן הקרקטר, התווים, את הגודל, את הפונט, הסטייל, ועוד ועוד, את בלי סוף, את השפה, את הלנגוויץ' עם סטרוק, וגם אותו דבר לגבי פרגרף. מרווחים בין שורות, ועוד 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 אפשרויות. באמת, אין סוף. עכשיו, בוא נראה. כשאני רוצה להעתיק, אם אני מעתיק קודם כל מילה, כאן את האדום, אני מעתיק ממש על המילה, דוגם, ועכשיו זה מלא צבע, ואני נותן את האדום. עם זה אין לנו בעיה. אם אני עומד כאן על המסגרת ודוגם עם האלט, טק, עכשיו שאני אקח ויעשה לאותם מילים, למעשה מה יש כאן? יש כאן את המסגרת ויש כאן את המילוי. הנה כאן, המילוי זה אותו מילוי והמסגרת אותה מסגרת. אבל הוא עשה את זה ממסגרת של קובייה, של רוביוע, למסגרת של אותיות. מאוד מעניין. אותו דבר כאן, אני יכול לסמן את זה, וגם כאן, התכונות שהיו כאן ניתנו לכאן. לאפשרות הזאת. מצד שני, אם אני אקח את האיידרופר, יעתיק מכאן מהתכונה הזאת לכל הריבוע הזה, במקרה הזה, מכיוון שזה טקסט, אפשר לעשות רק לטקסט, ואז כאן מילה מילה, וזה הלך להיות ענק. במקרה זה רק היה בלגן. לסיום, בוא נראה עוד דוגמה אחת. למשל, אני רוצה להעתיק את התכונות מכאן, מהקו החיצוני פה. אין בעיה. אז אני לוקח כאן את האלט, לוקח את הקו החיצוני, אני בא לכאן, הופ, ולתעתי את התכונה. או אם אני אעתיק אותו לכאן, לפחות לטקסט, אז תראו, יהיה קצת בלגן, כי הטקסט עצמו קיבל את המסגרת הזאת. כאן, קשה לראות את זה, אבל קיבל את המסגרת הזאת, על כל האפשרויות שלה כאן. אז יש פה לא מעט אפשרויות, לא מעט, וצריכים לשחק עם זה ולהכיר את זה.